1.5% בסך הכל ערבים שגרים פה. נכון. מתוכם יש פה אנשי רמיה שגרים פה עוד לפני שאתה הגעת לכאן. יש פה צד"לניקים שהתיישבו בעיר וקיבלנו אותם בברכה. אבל בוא נסתכל פרספקטיבה של 20 שנה קדימה. נניח שהעיר הזאת לא תהיה ברוב יהודי, היא תוכל להתקיים כפי שהיא? סליחה, אז מה אתה מציע, מישלן? אתה מציע חוקי גזע? חס ושלום. חוקי גזע? לא, אני רוצה... מה אתה מציע? ערבי לא יוכל לקנות פה דירה? ציונות אינה גזענות. מה שאתה עושה זה גזענות? לא, בשום אופן לא. בשום אופן לא. אני מרים את הראש בגאווה ואומר, אני יהודי, אני ציוני, המקום הזה נועד והוקם על מנת שיהיה בו צביון ורוב יהודי. אין לי שום דבר נגד אף אחד, אני פשוט בעד עצמנו. אנחנו לא באנו בו לגרש אף אחד ולא להגיד להרוס את העיר, אנחנו באנו להשתתף בקידום העיר. אני מדבר עכשיו על אותו פחד, שיכול להיות מוצדק או לא. זה פחד שלהם, לא שלנו. אנחנו לא מפחדים מכלום. אני שאלתי... את מבינה את הפחד הזה? אני מבינה. אני מתחברת לפחד הזה, אבל אני לא מבינה למה קוראים לזה פחד. אם זה היה הפוך. אם זה היה הפוך. היית רוצה שדיר אל-אסד תהפוך לרוב יהודי? לא, לא הייתי רוצה. הרחק משעון העיר ומהומת הבחירות, אברהים והייפה מיוזמי הריצה למועצת העיר. בשנת 2000 הייתי במכונית עם ילדים קטנים, הייתה לי ילדה קטנה באוטו, ואני לא יודעת איך זה קרה, פתאום הקיפה את המכונית המון אנשים, ילדים, נשים, לא קומץ, ילדים קטנים ונשים וזקנים, וזרקו עלינו אבנים. אין לי מושג מאיפה זה בא, פשוט זרקו עלינו אבנים. אנחנו נאלצנו לתמרן, אתה יודע, כמו במלחמה, ולצאת מהאוטו בנס בלי פגע. מאז, כף רגלי לא דורכת אצלכם בכפרים. איפה זה היה בכפר? כף רגלי, זה היה בכפר בדיר אל-אסד. זה אמת לאמיתה. זו אמת לאמיתה. זה לא נכון. אתה יכול להתחבר לפחד שלה, להבין מאיפה הוא מגיע? לא. לא, אני לא מתחבר לה בכלום. זה לא נכון. אם העיר הזאת לא תשתמר בצביון ציוני יהודי, ואנחנו מסתכלים על הדגל בגאווה, ובחג רוצים לקבל אווירה של חג, ורוצים שביום התפירה כולם יעמדו דום. אז אוקיי. תעשה את זה, זה לא מעניין אותי. אז על הכיפאק, אז גם אני מכבד אותך בזמן הרמדאן, ואנחנו מכבדים אחד את השני, ואנחנו שכנים טובים. אפשר לעשות את השכנות כאחד ליד השני ולא אחד בתוך השני, זה לגיטימי.